אוקיי. בסוף המשנה בדף חופר בעת כתוב ככה. אין לי אוכלים חזביות ולא אימא, אין לי אוכלים שאין לא אימא כאלה פטיש, ולא אימא כאלה חיים, ולא אימא כאלה תינוקת. כתוב כאן במשנה, בסוף המשנה, שמכל התינוקת הוא לא יכול לעכב, לא יכול לעכב את השכן. אומרת הגמרא, מה לא עובד? סעיף האסון לתינוקת של בית זברון. ומתקום נוס ישוע בין גם לבין לכם. זאת אומרת, כתוב כאן בגמרא, שבשביל מצווס, כשהוא בונה חדר, כשהוא בונה חדר, כשהכם בונה חדר, אתה לא יכול לקחת לידו. אבל יוסף, הוא בא מחלקת השני. מחלקת השני, האם מזה אפשר ללמוד בכל שעה המצוות? רוב השיטות כך נפסק בטור, שבכל שעה המצוות זה אותו דבר. אותו דבר. סיפה סיפה תרח, סיפה שכותם סיפה תרח, שזה גם נקרא מקווה, שכך כתוב בשייסף. גם שמה, הדין הוא, שאתה לא יכול להגיד לו לעשות את זה בחוץ לבת, אם זה עושה רעש, שלא יתגע רעש, זה עושה... מה? בניין חצרות גם. כן, אותו דבר, לכו אותו דבר בדיוק. אותו דבר בדיוק. חצרות, אני לא יודע, אני חושב שיש מחלקת בחצרות, כן. אבל אומר בייס יוסף, מלושן הרמב"ן ומלושן רש"י, אומר בייס יוסף, אנחנו רואים שהם לומדים שזה לא נאמר בכל המצוות. כל שאר המצוות אתה יכול לעכב על ידם. כאן זה דין מיוחד שנאמר בחדר, דרך סתם מלמד שמלמד כנגד שלו בייס רב. מאיפה הוא מדייק את זה ברמב"ן? מאיפה הוא לומד את זה ברש"י, ברש"י זה לא חשוב קץ, אבל למעשה יש כזאת שיטה, והבסיס אומר שאנחנו הולכים כמו השיטה של כל המצוות. למעשה, בלושן הגמור אנחנו מבואה לעדיה, לכאורה, מבואה לעדיה כמו שיטת רמב"ן ברש"י. כי אם מסתכלים בגמרא, קורה דבר מוזר. הגמור אומרת ככה, הגמור אומרת, סעיף האסון לתינוקת של בית רבון, ומתקום נעשה שוב וגם לבילך. אז מתחילים כל הסיפור של שוב וגם לו. מה זה קשור להם שוב וגם וגם לו? מה זה קשור בכלל? יש מצווה, זה מצווה מובא בהתחלת זה, בהתחלת חסטמות האלה, יש מצווה, לא רק ללמד את הבנים, אלא מפי השמור למדנו שבנכו אלו התלמידים, ויש חיוב על כל בן אדם ללמד את כולם. יש מצווה, מצווה זה עשה ללמד את כולם. אדם ממשיכה לקחה מפורט שמסבורים, ששתי נפקי מינס, נפקי מין האחד הוא, בוא נגיד, נפקי מין הפשוט שבקדים אדם אמרו, שאתה לא מחויב לשלם כסף. אבל ללמד, אני חייב לדאוג ללימוד תורה של כולם. זה מצווה מלמד, זה בכלל משנה כל בונחו. אז אם ככה, אם חיפשנו מצווה, שהמצווה הזאת, בשביל מצוות, אי אפשר לעכב לשכן, אז למה צריכים להגיד לשורי גם לא? מה יש שורי גם לא קשור לעסק בכלל? ולושן המעילי באמת, המעילי אתה רואה כאן בסוגיה שלהדי הוא למד ככה. הוא מביא את הגמרא והוא אומר, ואי אפשר לעכב, הוא אומר, אי אפשר לעכב את השכן כשהוא פותח חדר, למה? מחמצת הקונה. משום אתה קונה, אתה לא יכול לעכב. זאת אומרת, זה לא המצווה, וזה באמת הכלי הפשוטה, הייתי אחר כך... אני שלמה באמת שואל זה בתוך מיה, יש להם אלפי רשי ברמב"ן, אז לא יודע למה, אבל אתה רואה שיש משהו מיוחד בתקונה. אבל לפי שעה לשני, בשביל מה מביאים בכלל את שוב וגם, את שוב וגם לא. כל הסיפור לא רלוונטי. אבל אומי, אז במהילי כתוב לעדיה, שזה מחמת התקונה. אז למה מחמת התקונה יש כזה, למה מחמת התקונה זה יותר מכל שעה מיוחד? חיים. כן. בשעת ההפסקה שלא לומדים. איזה תקונה שחיידה? זה חלק מהתקנה. אומר אבני נזר בצ'ורס, אומר אבני נזר, למה הפשט ברמב"ן, שיטות הביסיס מביא, שזה נאמר דין רק לגבי המותר, אז אומר אבני נזר, יש בגלל שאנחנו מאוד חוששים על התקונה של שוב וגם לא. הכוונה, שם חס ושלום זה יחזור למה שהיה קודם. זאת אומרת, רואים שזה משום התקונה, אז אנחנו חושבים מאוד,
אם לא ניתנו לשכן לפתוח את החיידר ליד, אז זה יחזור למה שהיה פעם. אני לא מבין. שום מכוחו, היה בעיה שפשוט לא למדו תורה. הילדים הוא היה מרצה בכלל ישראל. לא למדו תורה בכלל. אתה יודע איזה קטסטרופה זה בכלל ישראל? לא היה אצל מי לשאול שאלות. הילדים גדלו, כולם, היום יש ילד נושר, כולם היו נושרים. הרחוב היה מלא, לא היה אף אחד שעשה כלום. ושואה וגם לא, זה לא שהוא עשה דבר שהוא לא צורך, היה צורך אמיתי. כל הדברות הם עמדו מול הבעיה הזאת, עד ששוב גם להצליח לשכן את לשכנע את התמיד החום של הדור לבנות בכל שכונה ושכונה. אבל היה צורך אמיתי. למה יש חשש כל כך חשש גדול? אתה אומר אבנניזר, ולא מבין את אבנניזר זה, שחששו כל כך שיחזור המצב למה שהיה פעם, עד כדי כך שאל תגיד לשכן בכלל, אם הוא פתח חיידר, אתה לא יכול להגיד לו. מה היא היום בקרה? מצוות, אין בעיה. מצוות? תגיד לו ללכת למקום אחר. הם אומרים, זה עוד דווקא מילה, אתה מוקיי זו כתפקן, שבכל שעה מצוות, אתה יכול להגיד לו, אם הוא רוצה לעשות מצווה, תעשה את זה לשכן. הוא תמצא איזה מקום לעשות את זה. למה דווקא לידי? אבל אפילו אם יש עוד מקום לעשות את החיידר, אם הוא עשה את זה לידו, אני לא יכול להגיד לו ללכת. זאת אומרת, אל תגיד לי שהעירייה נותנת מגרש. אני עדיין לא יכול לדחות אותו. וכל זה למה אומר אבנני זה? בגלל חשש שיעזור למצב הקודם. מה החשש הגדול הזה? יש עוד כמה שאלות סתם פשט בגמר. יש המחשור. המחשור כאן שואל את השאלה. כמו מתחילה וגמור אומרת ככה. ושום אגב לא שמועי, שילמו לי הוא נשתק כותנו מישראל. אמר שאני לא אומר, יש הבטחה. שתשוכח את היום נפיזר. מה אתה חושש לדבר שיש הבטחה? אין הרבה דברים שיש הבטחה מיוחדת על זה, מהפיקבור. שהעולם לא יכול להתקיים בלי זה ולא תשתוק את זה מישראל. זה לא יהיה. אז המחשור שואל, אז מה כל העניין כאן שהוא חשש ובגלל זה ממש שיגעו את כל העולם מחמת החשש שכתוב לה נגד. על זה אנחנו נדבר. עוד דבר, יש משהו מאוד מעניין. לפי סדר התקנות שהיו, אז הם דאגו שאנשים לא למדו תורה, פשוט לא למדו. אז הם דגעו, הם עשו כל מיני, וככה רק הבן היה לומד, הבן של אבא, ואחר כך עשו את זה בפח, אבל שם רק האבא יכול להביא את הבן, יש לו אין, אבל לא היה, ואז הם פתחו ישיבות גדולות, שזה ב-17, אבל אז הגיעו שם והיו חוצפנים ולא זה, ובסוף, מה היה את הכל של שוב גרנו? שיפתחו בכל מקום. אז לא יהיה בעיה בכלל, שיפתחו בכל מקום, אז לא יהיה בעיה בכלל. ובאמת, בלושן השילטס, ככה נגמר הסיפור. הסיפור נגמר, שהיה תקול של שוב גם למה היה תקולת, תפתחו בכל מקום, ואז כל אחד יכול להגיע, אין שום בעיה בכלל. אבל כאן לגמור מרשיכה, גמור אומרת ככה. גמור אומרת, בתיקן שהוא משיב מלאם בתנאי קצרון בדין ובדין חולים, ומכניס נאיזו כבן שש, ומכניס נאיזו כבן שש וכבן שבע. אום לרב לב שמואל, רצי לו, רציס, לא יסקה במקווי לך קווי, עצבי לכתולה. ואום לרב לב שמואל בשילס, כי מוחץ לינוק, אלא יתים לנו. אז הגמור ממשיכה והגמור שואלת, מה עם חוטה אחרת וזה? למה בתוך הסיבור כתוב, מאיזה, כאילו, שוב גם לתיקן, שיהיה בכל מקום, כי אז כל אחד יכול להגיע. למה בתוך הסיבור של שוב גם לא, כתוב כבן שש וכבן שבע, לא חושב שלנו, שהחבוק שלי ראה לי הוא כדאומה לב לבשום ושילוס עד שיש לי תקבל וקביל ותקבל. זה רלוונטי. זאת אומרת ככה, היום הבעיה הייתה מה? שאנשים לא היה להם מלמד לא היה להם מלמד. לא היה אפשרות ללמוד תורה. הוא אפשר את המצב שכל אחד יכול ללמוד תורה. די את הכל נשבשו וגם לא. הוא אפשר הוא גרם למצב שכל אחד יכול לבוא ללמוד תורה.
עכשיו באיזה גיל לומדים? איך לפדגוג. שיגיד לך באיזה גיל להתחיל. מה זה קשור בעצם? למה כתוב בתוך הסיפור של פשוט גם לא, מגיל 6 ו-7, למה? כי רק מאז הם יכולים ללמוד. מה זה קשור לסיפור בכלל? מה זה קשור לסיפור את השש ושבע הזה? ועוד יותר, ואחר כך ממשיכים, כן? ואום לי רב זה למשור בקשיל את זה, אפשר להגיד את זה, אם כבר דיברנו על הבן אדם, אז אנחנו ממשיכים הלאה. אם מוכס לינוק, ניסים חיילו בארקס את המסנה וזה, זה סתם הלכה שתקועה כאן באמצע, אני מסתכל ברמב"ם, אתה רואה דבר מוזר ביותר. מוזר ביותר. הרמב"ם מתחיל, הלוכה א', פרק א', מאותה מטריה, זה הלוכה של אב ובן. אב ובן, סבא ובן, כל הדברים האלה. אל בייס, שם מתחיל הלוכה של מלמד. איזה מתחיל? משיב מלמד תינק כבר בדין מדינה, כמו בשום רגב. מכניסים את התינק לאסלאמית, כבן שש, כבן שבע. ביקוי אחד בן, ובניגופוי, חופש מבן שש, אין מכניס לזה. הלוך הראשונה שכתוב על מלמד, ומה קורה זה המלמד להתה לרעות אימו? הדבר הראשון, תשמע, כלל הגמוע הזאת אסור להראות לאנשים נורליסטים ונורים, כן? אסור להראות את זה. בכלל כתוב שאפשר להכות. הלוך הראשונה. דבר ראשון שכתוב מה המלמד עושה. דבר ראשון, לא כתוב שום דבר לפני כן. שום דבר, דבר ראשון, אני אומר לך, דבר ראשון כתוב, תכניס אותה מאיזה גיל? מחמש לשש, אוקיי? אותה הלוכה. ומה כאויסה המלמד לאתנו לאמו? אין למה כאויסה, מה כאויסה יהיה, ואין לו זה וזה וזה. אחר כך, אומר הלמב"ם, יושב ומלמדם כל יום כולוי, הוא מקצת מן הלילה, כדי לך, באמת רבינו את כולי עומד. איך הם מתחילים, הלוכה של מלמד, מתחילים עם זה במה, איך, במה נוקים מכות? אז אני אומר לך דבר אחד, כתוב כאן שזה היסוד של מלמד. ולכן, כשהרבישור המגם לו, הוא העמיד את המלמד, מה הוא העמיד? הוא העמיד מלמד מה? זה בין 5 ל-6, זה מה שהם עשו, כדי שרק אז הרבי יכול לשלוט עליו ולמיס לו ידע עד שהוא מתפוצץ, זה לא כשנה גמור, כן? זה מה שהגמור אומרת. הדבר הראשון, ואום לי רב ושמור לבשיס, כי מוכס לי נוקה, לא, לפני כן. עד שיש לו את הקבל מקבל לקבל, ועץ ולא כתולה, אומר, השמה זה עצו כתולה, הכניס לו, ניסו כתולה, כן? זה הגדרה של מה המלמד עושה. אם אתה שואל מה אני עושה כל היום, המלמד נמתן, כדי מה התשובה? זה התשובה. זה התשובה. הוא מאמיס להם מידע. מאמיס? כן. זה לא שרה שיהיו. לא שרה שיהיו. אכילי ואשקי יותר בקוחוי. שוי שני סלוב אוי לצבורי. שומע את המילים האלה. היום, מה אומרים על המלמד? אחי, ותגיד לילד, אתה טוב, לפעמים אתה רע. לפעמים יכול להיות 99% מהזמן, אבל אומרים, רק לפעמים. בל כוחוי. תשלוט על הילד! תמיס לו בל כוחוי! ותיתן לו מכות? ואני אגיד לך בדיוק אם מה תיתן לו מקום. זה המלמד. וכל זה בעצם, איזשהו סיבה קשור, אתה קונה לרגישות של רגישות בגמרי. אין לזה מילים. אז אני התפסתי, ראיתי זה כבר, כמו נתפסתי כאן, התפסתי זה לכולם שיראו את זה. אין לזה מוישה. זה פשט מחודש, אבל זה פשט, זה כל כך חשוב. תביא לכולם. התפסתי 20. תיקח כל אחד, אני רוצה לבוא את זה. באמת,
אני חושב שזה פשוט, זה פותח לנו, יש לך את זה? לא, יש לך? תביא, תביא להם, תן, הם הלמדים הכי חשוב, זה ישנה להם את כל החיים. לא, זה באמת, אז בואו, אני רוצה לקרוא לכם, לקרוא את זה בפנים. התפסתי את הדבר לא נכון. אוקיי, התפסתי את מה שלא נכון, תביא לי תעמוד. עמוד רישלון יש לכם? אתמול מישהו שאל את השאלה, תגיד לי רבי נתן, מה הם עשו? רבי ששאל שאלה עצומה לגמרא. גמרא כתוב שהם עשו את זה בגיל 16-17, אז מה היה הבעיה? אז אומרת לגמור, מה הבעיה הייתה? שמה? כן, הם היו חוצפנים מורדים על נגד הרב, ולכן מה הם עשו? העמידו חיוב הכל שכונה בכל כלל ישראל, ומה? לשלם להעמיד חדר. זה שמה אבסורד. הם עשו קונחת, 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 עד שהם הגיעו למה? הכל בזד ה-17-18-16-17, ומה? היה שהם הורי חוצפנים. הורי חוצפנים? בואו נחייב, כן, כל שכונה ושכונה צריכים להעמיד חיידה של 400 ילדים. זה חובת העיר. זה לא מסתבר שבגלל הבעיה של חוצפה, הם שינו את כל סדריה, את כל סדרי החינוך בכל הדור, בכל הדור. זה גם הכי. אומר מייץ', נכון לתמוע, שרק משום חיסון שהיה, הולך אוף בייס, רק משום חיסון שהיה, שהיו מלמדים רק פלחים שהיו מכניסים, הבון בלרמוד כבן זית, כבן זית, שברב היה כועס עליהם, היום מעטים, כי נקשו הבגן לשום משים, מלמדים כבן צרוני ועיר ועולה בשביל את זית, אומר, יש בעיה הרבה יותר חשובה, מה שאלנו אתמול, מה הם עשו עד הגיל הזה? מה שהם לא למדו תורה עד הגיל הזה, זה לא בעיה. הבעיה שהם היו חוצפנים, איזה מילים. אומר מייצ'ה, בתורך לאימא, תקשיב את זה. ברובן היו האבות לומדים, לומדים בעצמם עם בניהם. לא ממבחינו, מי שיש לה אב היו מלמד את אירו, הוא מובן שלצפצו לחברותה, היו לימד האב, שיש לו פנאי, ויוכל ללמד גם עם מועיד בית של איכות, שאין יוכל ללמד לבנוי. אם מי שאין לו יד, השיעור מי יוסך עם מי שילמדו עם מוים, אם שהיו, זאת אומרת ככה, עד אז הם הסתדרו עם הבעיה הזאת. זאת אומרת, מה היה? היו לומדים, האבא היה לומד עם הבן, או כחברות, היו מסתדרים, היו דואגים, שרוב הילדים הקטנים, אפילו מי שאין לו אב, סוף סוף היה לומד תורה. וכאילו שהיו מועטים, אלה שלא למדו, הם היו מועטים מאוד. איפה שגם מועטים לא היו מי שלא ילמדו. אף אם נזדמן לא יחשיבו בשביל המועטים בצורך העיר שיקוף לזכור פני העיר, לזכור מלם בקבוי כבר שפיף את כל תוך העיר. זאת אומרת, הבעיה לא הייתה בעיה כל כך שנשארו אלה שלא למדו בכלל, זה לא הבעיה. למה כן? ומה שהשיבו ירושלים, פלח ופלח. למה באמת, מה היה הבעיה שבגלל זה הם עמידו בכל פלח ופלח ירושלים? היה כדי שיוכלו ללמוד ממלמדים גדולי תורה ומומחים, אחר שנסגר לו התינגרס, שכבר למדו הרבה שלא מפי מומחים גדולים, שהיו רק בריאה כזאת. זאת אומרת, הם רצו שיהיה להם מקום ללמוד כעת בתור ילדות, כדי שיוכלו אחר כך ללמוד בישיבות איפה שיש גדולי עולם ללמד אותם. ללמד מהגדלים והמומחים בו עמק הדבורים בדיוק גודו. וללימוד הזה שהם יסתכלו לעשות בשלב שני אחר כך, הוא יוסגי במה ש... לא סליחה, כן, יוסגי במה שאני מכניס כבן תזיין ובן יוצאים. הלימוד העיוני, שמזה תתה גדולי תורה, היה מספיק בגיל 16 ו-17. אבל כיוון שלא הוא מלמד תינוקות להיות אחת עול ומרות מלמדים, שעובז לא היו מקבידים כל כך על בניהם. זאת אומרת,
שהאב לומד עם בנו, אפילו אם האב לומד גם עם השכן, אז זה אב שלומד, אב שלומד. אז זה הכל בחביבות, הכל בסופגניות, בסוכריות, והאמא מביאה, רוצים לסייק, רוצים לסייק, רוצים שוקו חם, רוצים... אבל זה היה, לא היה, היה עם המורות של רב, ליהו השתחס עול ומורות מלמדים שהאוביש לא יהיו מקפידים כל כך הבניהם ולא יכפידו עליהם הלימוד בכל עת, כשכדסיכים מלמדי תינויקס, כדסיכים מלמדי תינויקס, כמו שמלמד תינויקס דורש, כדאום לילב לרב שמואל באשילס, מכאן ואילך קביל ואז מילי כתורה, ופיריש רשי, אכילי ואשקי תורה בקוקוך, כשר שנויס לא אילה צבורי, זאת אומרת, נכון הם למדו תורה, אבל זה לא היה תחת המורות של רב, זה היה תחת החביבות של אב בבית. לכן, איפה נוצר הבעיה? כשבואו, כשהיו בני תזיין ויוזיין, ללמד בפלח אצל המלמדים, זאת אומרת, שם כשבאו ללמוד אצל הראש השיבס, וקיבלו מוירוסון, אם היו רבו כועס, אבל הם לא היו רגילים לזה שיש רב, שלא היה להם אפילו היראה של קבלה לקבל מפי רב, רב הדמי למלוך, זאת אומרת, אתה יושב ומקבל דברי הרב כדברי המלאך. ככה מקבלים את התורה, כשאתה לומד את התורה בגדלותה, לא במייכין של קטלוס, במייכין של גדלוס. וקיבלו מרוסו, ואם היה רבו התכייס עליו, הם הווה את בוויוטה, שהיו נמצא שאף אלו הרויצים למיידתם. ולידע דברי תאירה בו אינקום, למיתוסום, והיו יולים דים היטב. מחמס שלו, נכנעו למרות, למרות הרב. ורק יחידים היו מגלים בתורה, את הכל התורה, התורה, המידת. אז זאת אומרת, תשמע מה שהגוין הגודל, זה רק הוא שהיה לו פוסק מגמרה, פוסק מגמרה, אין לו פחד לקחת גמרה ולהגיד לא ראיתם מה שכתוב בו וזהו זה. הוא אומר, זה לא מה שחשבתם, לא היו ילדים שלא למדו תורה, גם למדו תורה מאז ומעולם, כלל יצור דגו ללימוד תורה של הילדים. אבל אם לא היה להם את המהות של רב, אם לא היה להם את, את התפיסה הזאת, התפיסה הזאת, אתה יודע, היום בבתי ספר, בבתי ספר של החילונים או של הגויים, פשוט המורה עומד או המורה עומדת במצב של סכנה. למה, מי אתה בכלל? מי אתה מעיז להגיד לי משהו? לכולם יש לעצמם, אני יכול לתרם אותך. נכון, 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 נכון. לא ככה לומדים תורה. הבולס התרח חייבת לעבוד, זאת אומרת ככה, לדעת התורה. אפשר לדעת גם ללמוד עם אבא בבית. לדעת. אבל לקבל את העומק. לקבל את העומק. ולקבל את ההיקף. ולעלות להיות גודל בתורה, זה רק מפי רב. עשי לך רב. יש רב. כמו שיש תורה שניתן מהסיני, יש רב שנותן את התורה, עם כל הכבדות שלה בעניין. ואם אין את ההכנעה לרב, אי אפשר בשום צורה להפוך להיות גדול התורה בלימוד. לדעבוננו היום יש הרבה שלומדים בישיבות, אבל ההכנעה אין להם, והם לא יגדלו לכלום. כלום! כי זה חייב לבוא מפי רב שדומה למלאך. וכל מה שישוע בן גמלא עשה, הוא רצה להעמיד גם בקטנות, שיש מלמד ומורה שדורש מהילד, שהילד צריך לדעת יש מחויבות, ואם אני אומר לך אתה עושה, אם אני אומר לך, אתה עושה, יש רב ויש תמיד, והחיים זה לא פיקניק, והחיים הוא לא קל, החיים הוא בשביל לעבוד ולעמר ולקבל מרב, זה הכבדות
של הכיתה, הכבדות של הקבולה, אפילו שתגידו, וזה מכין אותו למה שיהיה אחד. אומר המייצ'ר, תחשיב ישוע בן גמלו, ישוב אז מלמדים מצוי חיי העיר, משום שאף להרוב שיוכלו ללמוד מהביסיין, טוב יותר שילמדו אצל מלמדים הקבועים, מבין שש ומבין שבע, כדי שיורגנו ליהו הסתחס עול ומרות של הרב, שלכן, כשיגדלו והסתחו ללמוד אצל מלמד דודו בתאירו, יהיו נכנועים לקבל העול והמרות מצד רוב. דברים מדהימים. עכשיו בוא נחזור על מה ששאלנו גם בלמה. מה זה מלמד? אני אגיד לך בדיוק מה זה מלמד. ומה כפויסון המלמד להטיל עליהן אימו. זה המלמד. זה המלמד. זה המלמד. ואיך הוא מלמד? על כוחוי הוא מלמד. כי העיקר שהמלמד עושה זה לא רק, הוא כאילו משמש בשתי תפקידים. יש תפקיד אחד, ללמד תורה, אבל זה בעצם האב היה יכול לעשות. לא בשביל זה, הוא גם המוסד שנקרא תלמודי תורה. תלמודי תורה נוסדו לא בשביל כדי שהם ידעו תורה, כדי שהם יבינו שיש רב. יש מהות. החיים הוא שאתה נכנע לרב. כי הוא רב. כי הוא רב. זה מה שאתה אומר. כשאתה מתחיל בגיל 16-17, אז אתה יודע מה שיש לך בסוף? בדיוק זה מה שיש לך. זה מה שהמלמד עושה. הבריסקרוב היה מדייק מהתוספות, שבתוספות כתוב, שבתוספות כתוב למה הביאו, למה התחיל לעשות זה בירושלים, שם יש עיר השמיים. אז הבריסקרוב אמר, לא צריכים לדוג בשביל ללמד, צריכים יראי שמיים ללמד. צריכים יראי שמיים ללמד. צריכים את הדוגמה של רב. כל המוסד של עמודי תורה נוסדה לדבר אחד, שיהיה מושג של רב ותלמיד, שתורה יוצאת מרב לתלמיד, וככה אחר כך, כשהם גודלים אחר כך, אז הם הופכים להיות כלי קיבול, לקבל מרב שהוא כמלאך. לא, זה לא רק תנאי שרב יהיה מלאך, זה יותר שהתלמיד רואה את הרב כמלאך, וזו הצורה היחידה לקבל את התורה. ולמה? כי ישוע בן גמלא ידע, לדעת התורה יש הרבה צורות, אבל לגדול להיות גדול בתורה, להיות למדן עמתן, מדייקן כמו שלמי שאומר, כל זה לא יוצא סתם, זה מרב לתלמיד. זאת אומרת, שבעצם, סתם בן אדם, אתה אומר לו, מה ההבדל בין ללמוד בבית עם אבא תלמיד חכם? או ללמוד אצל רב? רוב האנשים אפילו לא מבינים ההבדל בין בן אדם שיודע כל ההלכות, ובין זה שהוא גדול בתורה, בחידוד התורה, בחידוש התורה, בדיוק המילים, זה מה שאני אומר. מה הם רצו לעשות? כשהם יהיו בגיל זין ויוזין, מה הוא אומר? הוא אומר, אבל ללמוד מהגדולים והמומחים בעומק הדברים, ובדיוק גודל, וללמוד כי אתה יודע את זה עוד יותר מזה, אתה צריך, כשיש בן אדם שאתה מכבד, שהוא מדייק ומדייק ומדייק, אז אתה מבין שהדיוק הוא דבר גדול. אבל כשאתה בא ומדבר, אפילו בלך לבר אילן, לבר אילן הקורס של תואר שני, דיוק הלשון, אתה לא תשמע פעם אחת.
לא תשמע. ללמד דברים כאלה שבאמת זה לא אינטלקטואלי, זה הערכה למה שכתוב. תעריך את המילים, תעריך את הקדושה של המילים. אז זה תכין רב שאתה מכבד, שמכנה אותך. זאת אומרת, האיכות של התורה, לא הכמות, האיכות של התורה, זה מה שעמד מול העיניים של ישוע בן גמלא. יש הבטחה בתורה שלא תשתכח. התורה תמיד תהיה קיים בפלאריזון, אבל אין הבטחה על האיכות של התורה. היא תישאר תמיד, אבל הדקדוק, העומק העיון, זה אין הבטחה. אז זה פחד ישוע בן גמלא. ומה זה תלוי בכבוד שיש לשישים ובגיל 16 ו-17, לחנך עומק העיון, ללמד עומק העיון, לתת הערכה לעומק העיון, והערכה של דיוק. ובלי זה, זה לא יהיה קיים בפלייסון. כלום, זה תורה אחרת. זה ידיעת התורה. אבל אם זה נעלם, זה לא אותו דבר. זה הגדלות של ישוע בן גמלא. זה הגדלות. ולכן חלק מהתקנה של ישוע בן גמלא היה לבנות חדורים שבהם הרבה מאמיס מלמד אותם שתורה נלמדת בעל כוחך. זה לא אופציה. זה לא דבר שאתה יכול לקחת אם אתה רוצה. בנעימות. זה כל כך חשוב שאני מוכרח להוכיח אותך. אני מכריח אותך ללמוד מרוב חשיבותה. ויש רב, ויש את הכבוד לרב. ורק עם זה, ועם המכות, המכות זה לא סתם מכות. כשאתה נותן מכה, אני אומר לו, אני אתן לך מכה, כי זה כל כך חשוב, אין לי דרך אחר להראות לך, ומותר לי לתת לך מכה, אני רב שדואג לטובת הרוחניות שלך. אני זה תפקידי, כי זה התפקיד של המלמד. ללמד את המורות של הרב, את הכבידות של התורה, כדי שאחר כך הוא יכול להפוך את זה. זה מה שאבנה זה אומר. הרי לא היה מציאות שהתורה הייתה נשכחת, אלא הרמה הגדולה של התורה הייתה נשכחת. אנחנו תמיד עומדים בסכנה של מה? שהכלל יצור לי הערך של עומק העיון. זה מה שעמדנו ישוע בן גמלא. הערך של עומק העיון, הערך של דיוקים, הערך של למדנות, הערך של למדנות, שאנחנו מכירים מספיק ישיבות קדושות היום, שאומרים שבאמת זה לא מדבר לנו. איפה, מה זה אומר לי? זה לא צריך להגיד לך, אתה צריך לשאוף אליו. בדיוק הזה שהוא גם לא, זה היה פעד שלו. אומר בפני זה, אם לא נקפיד בכל שכן, אפילו שיש במול מגרש פתוח, אבל אם הוא פותח שם החיידה, אנחנו אומרים, כאן תהיה החיידה ולא במקום אחר. אם אנחנו לא עומדים כחומה, להראות לכולם את מה החשיבות של עומק העיון של התורה שתהיה ככה, שמול זה אנחנו מוכנים לעשות הכל, זה סכנה פשוט בכל דור ודור שנאבד את היחס הזה לגמרי. זה אולי הסכנה הגדולה שיש לכלל ישראל, שאנחנו מאבדים את הערך של העיון של התורה. חנוכה, אנחנו מפעלים, שמה יבוא למצוא? הם רצו להשתיך חומצי יותר, זה נתון מאוד מעניין. הם רצו להפסיק את הלימוד של התורה, ולהשתיך חומצי יותר. מה זה שכחה? שכחה זה תמיד דבר שעומד מחוץ לבן אדם. אין בן אדם ששוכח את השם. הוא לא שוכח את השם, הוא שוכח מה
שבעצם זה ידיעה חיצונית. לכן כתוב בחזר, שלפני שנשברו הלוחות, לא היה שיק חזר תלם בכלל, ואז התלם נפחה להיות דבר שאנחנו צריכים להפנים את זה פנימה. עד שנשברו הלוחות הראשונות, התורה היא הדבר שנספגת מיד, היא נפחה להיות חלק מאיתנו, אבל החורס על הלוח הזה, אבל אחר כך זה הפך להיות עבודה קשה מאוד, להכניס את התורה פנימה, להפוך להיות חלק מאיתנו שאנחנו לא שוכחים אותה. יודע איך הם רצו להשליח את זה? הם רצו שילמדו תורה רק בבר אילן. זה מה שמחו. יש קורס היסטוריה, ביולוגיה, כלכלה ותלמוד. קורס. אם אתה מקבל ציון של מעל 90, או מעל 95, אתה מקבל מלגה. קורס ללימוד התורה. היוונים לא רצו אף פעם לבטל את התורה. היוונים מאוד העריכו את החוכמה של התורה. בתור דבר אינטלקטואלי. הצורה היחידה שהתורה נשארת זה כלל ישראל. בצורתה הקדושה, זה אם זה לא סתם לימוד אינטלקטואלי, אלא כל עומק ועומק, כל דקדוק ודקדוק, כל מילה ומילה, כל עוד הבונה ועוד הבונה ועוד הבונה, כל קושיה שמתארצת, כל קושיה שמתעוררת, כל עומק ועומק, כל הדברים האלה, הם נשארים לנו החיות של התורה. זה לא לימוד אינטלקטואלי, זה הרבה מעבר לזה. הרבה מעבר. אותו מה שישוע בן גם לא עשה, כדי לא, שלא תשכח התורה, זה מה שהיוון הם עשו לעשות. להוריד את החלק העמוק, החלק, מה שעומד מתחת לפני השטח. דברים שאין שום, אין ערך לדבר הזה, אם אתה לא מבין שהתורה כל מילה של רגשיים עם דורך הבינים. וכל זה שייך רק אם יש רב הדין מלמד לו שם פרופסור. הפרופסור מלמד לברס את המילה. אבל הרב מלמד את המילה. הרב שמלמד זה כמו מלך השם צבוק. זה הרב הדין מלמד לו. המורות, המורות הכנעה לרב, זה הכנעה לתורה, זה הכנעה לתורה, וזה מתחיל במלמד בחיידה. זה עיקר התכנית של המלמד בחיידה. הוא מלמד את הילד שיש בתורה משהו, לא סתם מידע. זה לא סתם מידע. ואנחנו מוכרחים ללמוד את זה. ומי שלא לומד, לא, אתה לא חייב לתת מכות. אבל הילד חייב להבין, זה לא אופציה. זה לא דבר נחמד. זה מוכלך. והוא רק יקבל את זה, אם יש רב שהוא נכנע עליו. זה החלק של עבודה של הרב. להתחיל את המסגרת של חינוך, שהוא נכנע לרב. רב הוא משהו אחר. המנהג בכלל ישראל הוא, שיש מורה ויש רב. זה לא מורה, הוא רב, ויש רב ומורה. אני לא מורה, אני רב. יש כבוד שאתם צריכים לתת, לא לי, לא לי אישית, אלא לי בתור רב. יש הכנעה שנדרשת, וזה ההכנה, הכנה, זה מאף שנותן את הילד את האפשרות לגדול אחר. זה מה שזה, זה העבודה שלכם. אז הרמב"ם מתחיל את הדינים שמלמדים. אפשר, צריכים לתת מכות. כי הילד צריך להבין שאתה לא בתור מורה, אלא בתור רב. בתורה זה לא אופציה, זה מחויבות. ומי שלא עומד מחויבות הזאת, אבל יש סוג מכות לתת, סוג לא. כל זה הסוכה. מה שחוזר לענייננו אומר אבני נזר, הרישיינים האלה שהבית יוסף אמר, בפי,
זאת אומרת שדווקא התקנטה הזאת היא מה שגורמת לזה שאין לבן אדם אופציה להגיד תעשה את זה לשכן. כי להגיד תעשה את זה לשכן עוד הוא מראה שהחשיבות של התורה, של העומק ועיון של התורה, שזה המטרה של התקנות שתלמוד בתורה, היא לא קיימת, וזה סכן. נהפוך להיות כולם עמידים בבר אילן. שנזכה, באמת כאן, שנזכה, שתזכו אתם, ושנזכה אז אנחנו, גם אצלנו בתלמיד התורה, למצוא רבס, להיות רבס, שמבינים את תפקידם, שהיא לא רק למסור מידע, אלא להראות לילד, לשמש כדוגמה, של רב, שעצם מציאותו, עמידתו לפני הילד, מחייבת את הילד בכבוד ואימה, אפילו כמו ילד קטן. ואז אם יצא שם, יהיה מולי עד יקר, העולם יהיה מלא עם תורה, מלא עם חידושים, מלא עם עיון ודיוקים, ושנזכה לבי אסגר צדק, עם הירב יומנו, אומן ואומן.